אוקיי, חזרתי אחרי שעתיים הרצאה של קורס אחר, אז אני קצת עייפה, אבל אנחנו נסיים את החלק הזה. אז איפה היינו? אז היה לנו סדרה קצרה מדויקת של קומפלקסי שרשרות, זו, וקיבלנו ממנה סדרת מאייר ויאטוריס. ואני רוצה להסביר מה זה דלטה. אז נניח שיש לי איזושהי תבנית ב-U חיתוך. אז W שייך לאומגה I, U חיתוך V, ואני יודעת שזה בקומולוגיה, אז זה קוציקוס. אז אני יודעת ש-DW שווה ל-0. אוקיי, אבל אני יודעת שההעתקה הזו היא על. זאת אומרת שיש לי איזשהו איבר פה שממופה ל-W. אז בואו נרשום. היא אתא שייך לאומגה I U, סכום ישר אומגה I V. ונניח שכך שאתא, פי של אתא שווה ל-W. אוקיי, אז אני יודעת יש לי קומוטטיביות של הדיאגרמה. זאת אומרת שאני יודעת ש-D מורכב על פי של אתא שווה ל-0, ולכן פי מורכב על D אתא שווה 0 גם. אוקיי, ומה זה D אתא? אז בואו רגע נחשוב, אוקיי, בואו נרשום רגע ש-D אתא שייך לגרעין של פי, ולכן הוא בתמונה של פסי. אוקיי, אז בואו רגע נרשום מה זה אתא. אתא, אני מזכירה, זה איבר מהצורה הבאה. זאת אומרת, יכולנו לבחור אותו להיות מינוס רו V אומגה, רו U אומגה. אתם זוכרים, אני צריכה לקחת את W או את אומגה, שהיא תבנית על U חיתוך V, ולהפוך אותה לתבנית על U. אז אני אכפיל אותה במשהו שהוא מחוץ ל-U חיתוך V, על U הוא 0, אז אני דווקא מכפילה אותה עם רו V. אוקיי? ואותו הדבר הוא V, אני אכפיל ב-רו U את W כדי לקבל תבנית על V. וזה אוקיי, אז מה זה D אתא? אז D אתא זה פשוט לעשות D על שני הצדדים, זאת אומרת ש-D אתא שווה ל-0, אז D של מינוס רו VW שווה ל-D של רו UW. אז כל מה שזה אומר זה מצד אחד זה אומר שאני בגרעין של פי, מצד שני זה אומר שאם אני מגדירה את נו להיות התבנית מינוס רו VW על X ששייך ל-U, ורו UW או D עם D על X ששייך ל-V, אז אני מקבלת תבנית שהיא מגודל I ועוד 1, מדרגה I ועוד 1, אבל היא מוגדרת על כל M, בגלל שהן מסכימות על החיתוך. וגם אפשר להראות שהניו הזאת היא די קל להראות ש-D ניו שווה ל-0, בגלל שכמובן יש לי פה D, אז אם אני אעשה שוב פעם D, זה יהיה 0. אז זה אומר שזה קוציקלוס, וניו יהיה דלטה של W. אז זה ההומומורפיזם המחבר, וגם מעניין לראות
די מעניין לראות שהתומך של ניו נמצא ב-U חיתוך V. זאת אומרת, זה מוגדר על כל M, אבל זה בעצם ממורכז בחיתוך. אוקיי, אז יש לנו דוגמה לסדרת מאייר ויטוריס על מעגל. אולי אני בכל זאת אנסה לעשות את זה, אני לא הסתכלתי על זה כבר הרבה זמן, אבל אני זוכרת שזה היה נחמד, אז בואו נעשה את הדוגמה הזאת ובזה נסיים. אוקיי, אז יש לי את ה-M שלי הוא מעגל S1, ויש לי את U ו-V. רגע, כדי שזה יתאים למה שהולך בספר, אני יודעת שלא לכולם יש את הספר, זה בסדר, אז זה יהיה U, ו-V שלי זה איזשהו קטע פתוח כזה. אוקיי, ומה החיתוך? נצייר גם את החיתוך. אז יש לי פה ופה, אלה החיתוך. U חיתוך V. אוקיי, אז בואו נראה איך הולכת סדרת מאייר ויטוריס. אנחנו בעצם, אוקיי, אז הקטעים האלה הם הומומורפיים ל-R, ולכן ההומולוגיה שלהם תהיה כמו ההומולוגיה של R, זאת אומרת ב-0 זה R, ב-0 זה R, ב-0 זה R2, כי זה לא קשיר, אז אני מקבלת R2, אוקיי, ואני מתחילה את הסדרה. אז בואו נתחיל אותה מלמטה והיא תעלה. אז יש לי את H0 של, בואו נניח שאת S1 אני לא יודעת מהו. עכשיו יש לי את H0 של U סכום ישר עם H0 של V, שאני יודעת שזה R וסכום ישר עם R. אוקיי, ועכשיו יש לי את H0 של החיתוך, שאני לא זוכרת אם שמשנו בפי, בואו נקרא לזה פי כוכב או משהו, וכאן ההומומורפיזם המקשר ל-H1 של S1, ועכשיו יש לי H1 של U, סכום ישר עם H1 של V, שאני יודעת שכל השאר הם 0, אז הדבר הזה הוא 0, ואני ממשיכה כל 0. אז החלקים האלה הם כבר לא מעניינים, כי מה שאני לא יודעת חייב להיות איזומורפי ל-0. אז בעצם שני הדברים שכביכול אני לא יודעת זה זה וזה. אוקיי. אוקיי, אז אני רוצה לחשוב רגע על פי כוכב. מה קורה בפי כוכב? אז יש לי תבנית על U ותבנית על V, ואני הולכת לתבנית על U חיתוך V. אז ראינו אוקיי, ב-H0 אמרנו גם שהדבר הזה הוא איזומורפי ל-R, סכום ישר עם R. אוקיי, שזה קשור למחלקות קשירות, נכון? אז בואו רגע נחשוב רגע על ההומומורפי, אולי זה לא פי כוכב, בואו נקרא לזה, לא יודעת. אוקיי, אז נניח שיש לי תבנית אלפא על U ותבנית בטא על V. עכשיו, מה שקורה, אני בעצם מצמצמת אותם לשני הרכיבים של U חיתוך V. זאת אומרת שפה יש לי, זה שווה ל-I כוכב, קראתי לי את זה, אני כבר לא זוכרת איך קראתי את זה, I כוכב של U חיתוך V ב-U, כוכב אולי כדאי שהוא יהיה למעלה, האמת היא.
U חיתוך V בילו של אלפא מינוס J כוכב של U חיתוך V ב-V של בטא. זה על רכיב אחד, ועל הרכיב השני בדיוק את אותו הדבר. אוקיי, אז מתי זה 0? רגע, אני רוצה לדעת מה... אני רוצה לדעת מה התמונה אולי. נכון, כי אני יודעת שהתמונה של קאי שווה לגרעין של דלטה. כן, זה ההומורפיזם המקשר. מקבלת שאם קאי שווה לקר דלטה, ובגלל שהסדרה היא מדויקת, ולכן קר דלטה הוא הספן של האיבר בערר שהוא 1-1. אז פשוט, איך אני אכתוב את זה? זה פשוט טאו, איך אני אקרא לזה? כן, אוקיי, ספן של 1-1. אוקיי, בקיצור, זה תת מרחב מממד אחד, ולכן גם הגרעין של דלטה הוא אותו הדבר. האם זה אומר לי מה זה H1? אוקיי, עכשיו זאת זה 0, ולכן אני מקבלת פה 0. אז זה אומר לי ש-H1 של S1 איזומורפי לקר דלטה חלקי 0, ששווה שאיזומורפי ל-R. אוקיי, אז קיבלתי את H1 של S1. לגבי H0, אולי פשוט אפשר להשתמש בזה שזה קשיר. ולקבל שזה גם R. אוקיי, אז אני לא בטוחה, יכול להיות שצריך לחשוב על הגרעין של קאי ולהסתכל על התמונה הזו, אבל אני פשוט אכתוב לא נחשב כאן את H0, S1, אבל